באמת החומר החשוב ביותר לשם. עכשיו, ועדת תעריפים, למשל, בגלל היושב ראש המזדמן, שהוא משוייך ליחידה שעוסקת בתקצוב, הוא נמצא תחת כותרת של תקצוב, שאנחנו יודעים מה תקופת ההחזקה. אני חושב שאלה הערות מאוד חשובות. הייתי שמח אם מהניסיון האדיר שלכם, בידע האדיר שלכם, תעשו בדיוק את מה שאמרתם כאן. כלומר, את רשימת הגופים שאתם יודעים כמה הם חשובים, והם לא במוקד ההתעניינות שלנו כרגע. כמו הוועדה הזאת, אם יש עוד ועדות שמשקפות את החיים האמיתיים, בוא נאמר, של הארגון, אז אנא מכם, תכניס אותם כדי שנכניס אותם לעצי הטיפול שלנו, לעצי השמירה שלנו לכל הכל. אבל מעבר לזה, אני התכוונתי לראות, להפוך את דרך חשיבה, לא לראות את הטייטל וממנו להסיק מסקנה, כי הטייטל הרבה פעמים משקף איזושהי שורה אחרונה שמישהו היה צריך לעשות, אבל לא מעבר לזה. טוב, אילנה. רשמתי המון דברים על אותו דבר ואני רוצה להגיד מה שרשמת אז אני מחוק. רציתי להגיד בקשר למה שהאורה אמרה, הרי היה היא באמת שהדרג ההיררכי הבכיר הוא לא הדרג שהוא הכי חשוב באמת, שמתחלפים שרים, אנחנו מעבירים חומר אלינו אפילו למחרת היום ומעולם כמעט מעבירים לאחרים המדינה, מעולם לא היה בזה ביקוש. זאת אומרת, שמגיע שר אחר, כך הוא בכלל לא מבקש... יש לך תיק אחד שמבקשים, כי הוא חיכה מילים. אבל הם לא מבקשים, זאת אומרת, הראייה היא באמת שהביצוע נעשה לא בדרגים הערכים, אלא בדרגים המקצועיים, בדרגים הנמוכים יותר בסולם ההיררכי, ששם באמת נעשות הפעולות. זה דבר אחד... אחד הדברים היפים שקורים בתחום הדעת הזה, זה מה שמוגדר כתהליכים של הזמן הארוך, הזמן הבינוני והזמן הקצר. והזמן הקצר זה מה שתיארתם, שבה אחד יש לו, יודע, יש לו שנה אולי, כי עוד מעט הבחירות, עוד מעט זה, הוא עושה שורה של פעמים שלפעמים הם ממש לא מקרים כלום על חיים האמיתיים של העניין, כי זה אי אפשר. התהליכים היותר עמוקים של הקצוות, של הזה, ניכרים, ואם אנחנו לא שומרים אותם, אז לא רואים את זה. הם באים והולכים לפעמים. לא רק שאי אפשר, אלא הוא רק עשה פרסומת וכותרת בעיתון, וזה לא עושה כלום מעבר לזה. לא ירד משם ולא עבר משם. זה מעניין מבחינות אחרות, כי גם זה חלק מהפרופיל הקיבוצי שלנו, אבל לגבי דברים אחרים, דווקא החומרים האלה שתיארתם. סליחה. כל הנושא של ציינתם את רשם העמותות, ואנחנו לא... קודם כל רציתי להגיד באמת שחומר צריך להיפתח, אם נפתח חומר של עמודות, וזה החומר צריך להיפתח בארכיון המדינה, וכך יש גם שליטה, אם זה נפתח, זה לא צריך להיפתח במשרדים השונים, זה אמור להיות אצלנו ולהיפתח אצלנו לפי כללי העניין, וזה המנהל הנכון. מי שפתח לי בטח יצא לפנסיה כבר, לא חשוב, אנחנו לא נאשים אף אחד, זה לא המטרה להאשים, אבל זה צריך להיות אצלנו עם כל ה... ידע הרחב שלנו, נכון יותר יכול למצוא עוד דברים ולא רק נקודתי, כי זה פשוט לא נכון. מה שחשוב פה, איציק, שאתה במקרה הזה קיבלת, אבל אחרים אולי לא יודעים וגם לא יקבלו. ולכן, כדי שזה תהיה מערכת אוניברסלית, וזה פתוחה לכולם, זה ההליך שנקבע, שזה יגיע למקום מסודר. תשמע, אני צלצלתי, אמרו לי, צלצלתי אפילו אינה, זה היה כבר לפני אולי 15-18 שנה, אני צלצלתי, הם אמרו לי, צלצל למשרד העבודה, כמו שאתה אמרו לי, צלצל לארכיון שנמצא שם, זהו. עכשיו לגבי חומר קהילתי, מישהו התייחס לזה, כל הדברים האלה צריכים להיות, וכאן אנחנו ניסינו בזמנו בארכיונים של רשויות מקומיות, ולהן לקשר את כל הגופים וכל השקשורים שהרשות עובדת איתם, וכל המתנסים וכל הדברים האחרים והרבים אחרים. בזמנו הייתה פה ועדה שדיברה על הכנסה לתקנות של ניהול ארכיון עירוני, ומה צריך לכלול ארכיון כזה, ומי צריך להיות ארכיונה, הדברים האלה, יש לנו איזשהו מצע, והדברים האלה לא התפתחו, וכל יכולנו בהחלט לחסות בארכיון של העיר את כל הדברים האלה שאתה דיברת עליהם, זה שוב מסוג הדברים שתקועים, שצריכים להיכנס לחוק הארכיונים, זאת הייתה הכוונה, שלא יוצא פה עכשיו. אני עברתי פה סתם, לקחתי חוברות, אני מספק על הדברים פה, ואני אומרת, דברים שאני עובדת איתם שנים, ואני עובדת הרבה שנים פה, ובארתי הרבה. כאן מצאתי את עצמי, אני מספק על משרד האוצר, כאן זה דובר, ואני רואה כל מיני דברים שבארנו, ואני אומרת, מה, כאלה דברים בארנו, למשל, לדעת, סתם אני לוקחת מהל הכנסות המדינה, משרד האוצר, תיקים מדנים בחקיקת משנה, רשות היועץ המשפטי, 6 שנים. פרוטוקולים והתכתבויות בדבר ועדות חיצוניות בהשתתפות עובדי אגף 5 שנים. זאת אומרת, כל מיני דברים שאולי היום הייתי שומרת לצמיתות, פתאום אני רואה ש... או אפילו תיק פרט ברשות החברות של חברה ממשלתית, אומנם
למעט תזכיר ותקנות, החלטות ממשלה ופרוטוקולים, 10 שנים. זאת אומרת, אנחנו אגב שינינו את זה, אנחנו לחברות ממשלתיות, כפות שמירה, אנחנו עשינו איזשהו שינוי והערכנו, ויש חומר שנשמע לצמיתות. אנחנו מעבירים אליהם, אבל כל מיני דברים, הצעות של מס הכנסה, הצעות של הוועדה, החומר נמצא אצלי לצורך העניין, הצעות של הוועדה בין משרדית לייעוד, או הסברה לציבור שזה שנתיים, או דוחות חודשיים לשר האוצר על פעולות האגף של מס הכנסה, שמירה של 5 שנים. זאת אומרת, שוב, אנחנו ביארנו ומבארים וממשיכים בינתיים לבאר, ואנחנו צריכים לדעת באמת מה אנחנו עושים. עכשיו, כדי להיות פרקטיים, אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות פה בארכיון המדינה, אחרי שהוועדות יגמרו, אחרי שנגיע למסקנות, להתחלק פה לצוותים, לעשות את זה דרכנו, להתחיל לעבור על כל התקנות והנחיות שלנו, לנסות לקבוע תקופות חדשות, ובאמת להוציא את זה לפועל, לפחות למשרדים שונים, להתחיל, כדי שזה לא יישאר מדיבורים, נכון, זה חשוב והכל, אלא להזמין מומחים, אבל שוב, לרדת אולי לצד הביצועי. שים לו כן, אז מה שם ראו, נכון, גם לגבי המקום הזה. נכון. זאת אומרת, שבא מישהו ואמר מה שאמר, ולא עשו שום דבר, ואחר כך, והחיים האמיתיים המשיכו להיות 5 שנים של חומר שחבל שהוא לא נשמע בצמיחות. אז אנחנו, אילנה, יש בכוונתנו לעשות בדיוק את מה שאמרת, ואכן באמת להגיע למצב של חומרים החשובים. המילה חשוב היא מילה שכשאני אומר אותה היא מעבירה בי ככה רעת, כי אני יודע כמה היא טעונה, ולכן החשוב צריך להיות כל כך רחב. כי מה שאמרה אהובה למשל, בעשר החלטות, בעשר החלופות, שרק 3 מהן העבירו למנכ״ל, מקופל עולם ומלואו, שלפעמים הפרופיל של החברה הוא בהצעה 7-8 שלא הובאו, והיא משקפת את כל המורכבות של זה ושל מה הוא אוהב לשמוע ומה יש לזה סיכוי וכו' וכו', שזה לא תמיד מה שאנחנו היינו שמחים שידעו, ועוד 100 שנים שגם חלופה 9 הייתה שם בתוך העניין. וזה נכון בכל פורום, כי פרוטוקול מסכם את ההחלטות, הוא לא מסכם את הלוך המחשבה, את עבודת המטה, את ההתלבטויות, את החרדות, את כל מה שהיה מאחורי הסיפור הזה. רק עוד דבר להוסיף, שאת התורה שלנו ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו עושים את זה גם בארכיונים אחרים שאולי לא מצויים בוודא. גם בארכיון צה"ל, למשל, שאני יושבת בוועדת ביאור, מבארים שם המון חומר ומסתכלים עליי כמו על חיה מוזרה, שאני אומרת, אבל זה מעניין, אבל זה חשוב וזה מעניין. לא, זה לא צריך להיות עם אנשים היסטוריונים ויושבים שם. ולא מסכימים איתי, ובסוף מחליטים שכן. כן, אבל את יודעת שהגנז יכול להפוך את ההחלטה, להטיל וטו. אני יודעת. וגם חברי מועצה, תראי, אני לא פעם התנגדתי, כי חברת מועצה לא פעם התנגדתי לביור, וקיבלו את דעתי. ארכיון צהר, זוהר וציון. אני רוצה קודם כל לענות על השאלה שלך לגבי משרד האוצר משנות ה-50, ולתת דוגמה אחת שקיבלתי אותה מיורם מיורק. יורם מיורק, מי שלא יודע, שהיה מנהל הארכיון הציוני, עובד עכשיו בשביל החבר'ה האלה שעוסקים בתביעות לכפייה והרכוש שנוצר, והוא חיפש, הוא ידע שהייתה איזושהי ועדה, לא רשם חברות, הייתה איזושהי יחידה שעסקה בתביעות בתקופת הכנת השילומים, הייתה איזושהי יחידה במשרד האוצר, אני לא יודעת להגדיר אותה בדיוק, הוא לא מצא כלום, והוא אמר לי, את יודעת מה שהם זרקו, איזה אוצרות הם זרקו, הוא לא מצא כלום, ואנשים נפגעו. עכשיו, אני עוזבת את המחקר ההיסטורי, לצורך זה הוא באמת לא חשוב, החשוב הוא שאנשים נפגעו. זכויות האנשים נפגעו. אני משרד האוצר, אנחנו יודעים את הבעיה, לא, לא, אני רק נתתי פשוט דוגמה לעניין הזה. עכשיו אני רוצה באמת לחזור ולהמשיך את דבריה של אילנה לעניין של הדרך שבה עבדנו לגבי אותם החברים שבאמת לא יודעים, כי למעשה מה שציונה אמרה ומה שאילנה המשיכה ומה שאנחנו יודעים משלנברג, הדרך שלו עם שיפורים היא נכונה, ואנחנו במשך השנים בארץ עשינו שיפורים. מה שאני עכשיו אמרתי לכם זה שיפור שהגיעו אליו בחוץ לארץ אחרי שאנחנו 45 שנה כבר מפעילים אותו, כי אחת השאלות המרכזיות שתמיד שאלנו, ואילנה יודע לזה, למה בכלל יצרתם את החומר הזה? תסבירו לנו בשביל מה הוא טוב. אם לא מסבירים בשביל מה יצרו אותו, אז בשביל מה בכלל יצרתם? אז אין לו בכלל כל ערך. מאחורי כל דבר, אומר, סתם לא יוצרים חומר ארכיוני. וזאת שאלה חשובה. ודבר נוסף שהיה כאן תמיד, ועכשיו מאמצים את זה גם בחוץ לארץ, מועצת הארכיונים, או לעניין זה הגנז כמפעיל לחוק הארכיונים,
תמיד הכילה מומחים בתחומים שונים שנשאלו לגבי ביאור עם התקופה מתאימה, אם זה, שמעתם, אני אמרתי כרגע בעצמי שאני התנגדתי לא פעם לביאור, והיו אחרים, אני זוכרת, אנחנו גרוס הרבה פעמים התנגד לביאור של חובה, וקיבלנו את דעתו, פשוט חברת מועצה, וקיבלו את דעתו. זאת אומרת, שאם אנחנו עכשיו, מהיום והלאה, לעתיד נפיל עוד הפעם, וביתר סעת, ואולי עוד יותר, מומחים מעוד יותר תחומים, אז אנחנו באמת נוכל להגיע לזה. ולעניין שאילנה אמרה באמת לבדיקה, אני חושבת שכדאי על באמת לצרף את זה למה שסילביה אמרה, וגם אני אמרתי לאותו ניתוח מנהלי, כי לא נראה לי היום, אני לא רואה את זה באופן מעשי של לשבת תקנה תקנה ולראות סעיף סעיף ולראות איך זה הולך, אלא יותר לבחון את המערכת בכללותה, אבל זאת הצעת קבלו, קבלו, לא קבלו, לא קבלו. הבעיה שאני רואה אותה כבעיה מאוד מאוד חמורה, היא בעיית המודעות לשמירת חומר הראיה. אז אם זה במשרדי ממשלה, בסדר, אז יש כאן זך המדינה, תוקפים אותה מכיוון זה, מכיוון אחר, חוקים והכל. אבל המגזר הפרטי, המודעות של המגזר הפרטי היא אפס, אם לא מינוס. וכאן יכול להיות שצריך להעסיק משרד ליחסי ציבור. או משרד פרסומת, אני לא יודע. בישיבה קודמת עלתה הצעה, ואנחנו באמת נעשה את זה. אני גם אשמח מאוד לקבל את הרשימה של החברות שהעליתם קודם, של פיגתכם עם החברות שכן כדאי לפנות אליהן, גם לפני שאנחנו נעשה את זה. הכלה ישנה. הכלה ישנה. שנפנה נעשה בתשומת ליבם, לאוצרות שמחזיקים. עכשיו יש לי רק שאלה, ואולי חצי הצעה לגבי העמותות. כיוון שהעמותות חייבות ברישום והן חייבות בתקנון, עד כמה שאני יודעת, כיוון שאני רשומה כמייסדת עמותה שקיימת כבר המון שנים, האיגוד הארכיונאים. אז כשהיה צריך לרשום אותו בעמותה, שאלו אותי אם אני מסכימה כעמותה, אמרתי בסדר, תרשמו. אבל אולי כדאי בתקנון לחייב כל עמותה בתקנון שלה להכניס סעיף לגבי שמירת החומר הארכיוני. בתקנון של איגוד הארכיונאים זה קיים, אבל אנחנו... צריך מאזן. כן, כמו צריך מאזן, גם לחייב את העניין של שמירה. הצעה חשובה. ציונה, בבקשה. כן, אני תוהה, כשאני מסתכלת על חברות ממשלתיות, אני רואה קבוצה של חברות ממשלתיות שכפופות לחוק, וקבוצה פי ארבע יותר גדולה של כאלה שלא כפופות לחוק. והשאלה בעצם מה עושים? מעבר לרצון טוב, אם רצון טוב אפשר לעשות מעט מאוד, אלא באמת להכפיף את החוק על כמה שיותר חברות וכמה שיותר תחומים. אנחנו מקווים לעשות את זה. אנחנו יודעים שיש שורה ארוכה של חברות שהן ממש חלק נתח חשוב מתוך ההוויה שלנו, שבמצב הנוכחי הן יכולות לעשות עם התיעוד שלהן מה שהן רוצות, ואנחנו ממש לא מוכנים לקבל את זה. וכבר עשו בוודאי. נכון. אני גר במקום כזה אגב, אני גר במידה של בן גוריון, לא תגיד לפי חוק, כששמעו חבריי שאני הולך להיות גנז, אמרו לי ששבועיים לפני זה יצא טרקטור עמוס עם פלטפורמה, עם חומר, וזו דוגמה מרתקת משום שהיישוב, היישוב זה החברה, בעצם החברה והמוסדות שחיימים שם, הם היו בחברה. לאיפה יצא הטרקטור? וזרקו אותו, לאיפה יצא הטרקטור? בבית הגנז החדש. שרפו אותו, אז כמובן זה לא יהיה בהמשך, אבל זה דוגמה. תגיד מדרשת שדה בוקר, הסיפור של היישוב, תודה. הסיפור של היישוב הזה, זה התיעוד הזה של החברה הממשלתית. דרך אגב, אחד הפתרונות שפרופסור אלסברג בזמנו היה מציע, והוא הציע את זה לגבי חברת החשמל, כי כשאני הצעתי לו שחברת החשמל תהיה תאגיד, הוא כעס עליי נורא, מה את רוצה שאנחנו נטפל בכל חשבונות החשמל של 1.5 מיליון צרכנים? זה בלתי אפשרי. הפתרון שלו היה, וזה כלול בחוק, להכריז עליהם כארכיון פרטי לצורך חוק הארכיונים. ואז זה מגביל אותם, אבל כאן צריך פיקוח בביאור של חומר. זה מגביל אותם לגבי ביאור. הסוגים של הערות מן הסוג הזה זה חלק מהדברים שאופיינים בכל הוועדות, ואנחנו אחרי שנרכז אותם נשלח לכם. אנחנו כמות, החוכמה היא אחר כך לקחת את כל הדברים האלה ולשאול מה אנחנו עושים. התשובה לגבי העניין של החברות הפרטיות זה להגדיל את מוטת החוק בעניין הזה, ולגבי הדוגמה שנתנה אילנה קודם לגבי הרשות המקומית איציק למשל, אם אנחנו יודע שבכל רשות מקומית יש ארכיון שמתנהל כהלכה
ושעמותות וגופים אחרים מטופלים בבתי ספר וכולי מטופלים כהלכה בתוך המסגרת המקומית. אנחנו עכשיו עושים נעשה פיילוט עם ציונה, אז נחה דעתנו. החשש שלנו שזה לא קורה שם. החשש שלנו שהרשות המקומית בדרך כלל מטופלת בצרות כאלה גדולים גדולות, שבעצם האחיון ממש הוא בסוף הרשימה שלה, אז היא לא מטפלת גם במה שהיא צריכה לעצמה, ולא ודאי בכל המעגלים אחרים. יהודית, בבקשה. אז אני רוצה כמה נקודות, כי החברים כבר דיברו על הרבה מאוד דברים שהיו רשומים אצלי. אני היום באה לפה אחרי חוויה שאני בדרך כלל עוברת אותה פעם בארבע שנים, פשוט סגרתי לשכה של משנה למנכ״ל שעבד מעל 40 שנה, ופעלתי לפי כל הכללים, אבל תוך כדי זה ניסיתי לחשוב קצת בראייה אחרת. אז קודם כל, יש איזה דבר שהיום, בגלל הפירוטכניקה של לייצר דברים, עושים המון מצגות בחוברות יפות, ולא בהכרח מייחסים לזה משהו ארכיוני. ויש המון כאלה. אז צריך איכשהו למקד באיזשהו מקום, בצורה של ההנחיות אולי. זה לא רק תוכניות עבודה. זה כל מיני נושאים שהוגשו לראש ממשלה ולשר הזה ולפורומים כאלה ואחרים, שזה מאוד חשוב. אבל יש לזה התייחסות של חוברת, אפשר לזרוק. אז צריך באיזשהו מקום לציין את הדברים האלה. המצגות, המצגות עצמן שהן באות לא רק בשקפים, אלא בחוברות. זה היה הדבר הכי חשוב שהיה לי. וחוץ מזה, אני נוהגת שכשבעל תפקיד בכיר מסיים את תפקידו, אני גם מורידה את כל המידע שיש במחשב על איזשהו פורמט של CD או וכולי. מה עושים עם זה? אני שומרת כרגע בצמוד. צריך לשמור. אוקיי, אז זה פשוט דורש התייחסות. עכשיו, מתוך זה אני רוצה לעבור לפרק שלם של חומרים שאין להם מסגרת בתקנות או בהנחיות, וזה כל אותם תיקי אפיון שמלווים את מערכות המחשוב של משרדי הממשלה. מעולם לא הגיעו אליי למגנזה. זה נצור ושמור, אם בכלל, באגפי המחשוב, או האנה, או איך שהם נקראים. או בחברות שעושות. או אצל החברות שעושות את האפיון, את ה-RFP, את כל היישומים וכולי. יש שם חומר אוצר בלום של תהליכי עבודה, שמשקפים תהליכי עבודה אמיתיים בתוך המשרדים. לא שואלים אפילו מה לעשות עם זה. בהמשך לדברים של שי, שחלק מהעבודה נעשה כאן כפי שהמדינה עובדת עם פרילנסרים. בדיוק. והמוצר הסופי הוא בדוח מול, וכל הפעולה שעומדת המשרד מול הגורם הזה היא חיצונית. צריך שגם זה צריך לקבל איזושהי התייחסות, שעוד תקרה... זה נכון לפרוטוקול, זה נכון לפרוטוקול. כן, אבל גם זה, זאת אומרת, זה חייב הבלטה. כן. זה פשוט אוצר אדיר. אולי באמת מה שאמרתם, חלק מה... גם פה החוזה עם הפרילנס, זה כתוב, זה כתוב, אבל אף אחד לא אוכף את זה פשוט. ואז אני לא יודעת איך זה נמצא. הדבר הנוסף זה כל אותן העמותות שעובדות עם המשרדים עצמם. כל עוד יש להם מקום, הם שומרים את הדברים שלהם. יש להם רגע קריטי, הם צריכים לפנות דיור מהיום למחר. משרד ממשלתי לא ממש מחויב לקבל את החומר הזה. אז כשאני יודעת, אני כן קולטת, אבל זה מקרי. אני גם לא יכולה להבטיח שאני בשנים הקרובות אוכל לקלוט. יש עכשיו עמותות שמטפלות באימוץ ילדים מחו"ל. זה נורא חשוב לשמור את המשרד הזה. לא, אבל יש עובדות סוציאליות שאמורות לעשות תסקיר על המועמדים. נכון, נכון, וזה נשאר שם. לא, העתק מגיע גם למשרד, אבל רק העתק תסקיר. לא כל התיקים. וכל הנתונים על הילד. יש פה איזשהו צורך להגן בצורה מסודרת את ההנחיות ואת הנהלים ואת המחויבות של הגוף הממשלתי, שבצידו עובדות העמותות האלה. איך לעשות את זה? לא בצורה של איזשהם הברקות של רגע, אלא בצורה מסודרת, ושנוכל להוריד הנחיות לפיקוח הסוציאלי במקרים שלנו, שינחו הלאה. עכשיו, בצד של משרד העבודה יש רשתות, עמל, אורט וכו', בהכשרה מקצועית. הם בפיקוח, הם במימון של המשרד. מעולם לא הייתה פנייה מה לעשות עם התיקים של הבוגרים, למשל. זה למשל דבר שגם מחייב איזושהי התייחסות כזאת או אחרת. עכשיו, עובד המדינה הקטן, מבולבל, המחשוב מצד אחד, ההנחיות מכאן ושם, יש חופש המידע, אבטחת מידע וכו', הוא לא יודע מה לעשות. וקשה להגיע לעובד הקטן לגבי כל דבר ודבר בעשייה היומית. הוא לא יודע אם המחשב מחליף לו את התיק או לא מחליף לו את התיק. מתי כן, מתי לא.
אז אני יודעת שיש ועדת מחשוב גם, אבל הפרט הקטן שיושב מול המסוף של המחשב, ויש לו דואר אלקטרוני וכולי, ממש ממש לא יודע מה לעשות עם הדברים, יש תוכנות למעקב וכולי. אז יש זאת גם בעיה שאיכשהו צריך להתייחס אליה, ואני כמובן בעד לא רק לשמור את הלשכות של הבכירים, אלא גם להגיע למנהלי האגפים, שבעצם מפעילים את המדיניות האמיתית של המשרד, עם השר או בלי השר, או בצד השר, מנהלי המחוזות ולמשרדי ממשלה הגדולים שיש להם מחוזות, וכל הסניפים למיניהם. אבל שוב צריך להגדיר מה העיקר, מה התפל, ולנסות לתפוס את כל הדברים בצורה שתספק גם את החומר לעתיד. עוד סוגיה אחת, האם לא כדאי לקבל איזושהי החלטה גורפת לשמור כל דבר מקום המדינה, או שאם יש דברים מלפני קום המדינה ועד לשנה מסוימת, גם אם אפשר לבאר לפי תקנות הביאור. יש דבר כזה של 3 שנים ראשונות. לא 3 שנים, אני מדברת על שנים מאוחרות יותר. אני מדברת על שנות ה-50 או ה-60. בוועדה אחרת הייתה הצעה, שבוועדה אחרת שלנו, של המפעל הזה, הייתה הצעה ש... נשמור כל החומר של העשורים הראשונים, ממש כל חומר שלא בוער עדיין, של שני העשורים הראשונים, מה שלא בוער ועדיין אפשר לתפוס אותו, לא לבאר, בגלל שזה עשורי קיצור וכל דבר הוא כזה דרמטי, לשמור הכל. זה הצעה מעניינת, אנחנו נבדוק. אני עכשיו בדקתי, את כל מה שיש במגנזה שלי, בכוונה או לא בכוונה, מ-48 עד 60. אז יש שם המון דברים שהם 90% אפשר לבאר לפי תקנות ביור. ואני בכל זאת חושבת שהיה מן הראוי לשמור. זו הייתה הצעה מעניינת, כי היא אמרה משהו הפוך, אני חושב שזה מעניין. בואו לא נבאר. אם אפשר למצוא פתרון לאחסון וכו' וכו', בואו לא נבאר. נעשה שנפתח מה שהחוק מחייב כמו שהוא. כן. כלומר, נקלוט את זה, נסדר את זה, נפתח, ניתן ל-30 שנות מחקר, להתבונן על העניין הזה, ואז נעשה דיון בסוגיה הזאת, ואז נעשה מין דבר כזה. יחליטו מה, איך אתם מתבוננים כשהיה לכם לפניכם כמעט כל דבר שניתן להציל. אני חושב שזה הצעה מרתקת, גם מבחינה ארכיונית וגם מבחינה מחקרית. כי כל הזמן יש שינויים, כל הזמן יש דברים חדשים, מה שאת גילית עכשיו לא גילית לפני 5 שנים. כל הזמן מסתדר לפני. גם העבודה של המשרד הייתה שרים. גם השרים והמנכ"לים. גם דרך העבודה הייתה שרים. גם מה שהיה בעיניי שולי, אני יכולה להגיד, מה לי, מקום אחר, יום הפך מיוד. אני אביא לכם דוגמה ממקום אחר שאפשר להשליך. הרי יש לנו הנחיות שאנחנו מלכים את הרשויות המקומיות לעבוד איתן, והיו הגדרות, איזה טופס נתונים שצריכים למלא, והיה כתוב באותו טופס נתונים על כל משפחה מטופלת, צריך לכתוב אם יש לה מקרר, אם יש לה מיטה ודברים מהסוג הזה. פורדנו את זה, אמרו, מה זה? אנחנו בתחילת, בסוף שנות ה-80, לא צריכים. איך שהורדנו והצבנו את הטופס מחדש, דבר כזה עושים 1 ל-10-20 שנה, זה לא משנים מערכות, דווקא זה הגיע גל העלייה הגדול. ומה זה היה חשוב? פתאום יש קרוונים, פתאום יש אנשים שאין להם מקרר, פתאום יש אנשים שאין להם מכונת כביסה, ומתוך זה באמת למדים שהחיים הם כל כך דינמיים, שמה שנראה לנו היום כל כך מובן מאליו, כל כך טריוויאלי, וכל כך הדברים שמכאן ואחורה לא חשובים, בפרק זמן כלשהו, רק הקליטת עלייה, דבר מבורך, לא קרה שום אסון, ההפך, רק לטוב, הסתבר שהמון מידע שעצרנו אותו בעצם, או שאנחנו צריכים להחיות אותו, או שפספסנו אותו, כאן צריך להיות מאוד, מאוד מסורתיים, לא למהר, כי הדברים משתנים. שעשו הכללות של הבס לידה. תודה. כן. אנחנו אמרנו שאנחנו נעשה ישיבה של 1.5 שעה, ואנחנו סיימנו את 1.5 שעה, אז אנחנו נעשה סבב של 5 דקות. או 10 דקות כדי לסכם את העניין. אז בבקשה, אורית. זה רק דברים טלגרפיים, אני לא יודעת מה אתם שומרים ומה לא, אבל למשל יועצים משפטיים שמסדר הממשלה, זה דבר הכי חשוב שיש, גם היה וגם עכשיו. זה חשוב כי המון צמתים של המון הכרעות נכנסות לשם. אוקיי, אחר כך הדוברות. משרדי הדובר במשרדים של תאום. גם עניין החוברות, שהם הדוברים הם בעיקר אלה שמנפיקים את החוברות. פרוטוקולים של ועדות מכרזים. איזה ועדת מכרזים? כל דבר. רוצים להנפיק גם, אבל נניח רוצים להנפיק תעודות זהות. כל מכרז. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לבדוק טענות של אפליה, למשל אורך שונים, אז נבדוק ועדות מכרזים.
רכישות. 30-40 שנה, רכישות, ביצוע, you name it. כל דבר. עכשיו, לאהבת לגבי שני עשורים הראשונים, אני בטוחה, ואין לי שם של מושג אם זה נכון או לא, אבל 67... חברים, בואו רק נקשיב. 67 היא שנת מפנה, זאת אומרת, ו-66, כלומר, זאת שנה של מיתון, יכול להיות שזה משליך על מדיניות רווחה. ב-66, ב-68, יש לנו פתאום עולם אחר. אז אם אנחנו אומרים שני עשורים ראשונים, ב-68 אנחנו אומרים, אוקיי, אפשר לבאר, אולי לא כדאי לבאר. מי שהציע את ההצעה ישר דיבר על 50 שנה, ואחר כך אמר לו ברגע. אבל גם שנות עכשיו יש עלייה גדולה וזה וזה, אז בעצם זה... זו שאלה באמת מדהימה. רק סליחה להגינות להורית על 67, אני שכחתי להגיד בקרצת הדברים שאחד הקווים שהנחו אותנו מאז ומתמיד בקביעת החלטות של תקופות משבר, כמו שאילנה אומרת, הדברים האלה של שנה, שנתיים של אותה תקופה, אנחנו תמיד שמרנו. או שמרנו יותר מאשר מתקופות רגילות. אני רוצה להזהיר באיזושהי נקודה, ואולי כחוקר לא הייתי צריך להגיד, אני לא צריך להגיד את זה, אבל בכל אופן אני רוצה לומר את זה. אנחנו צריכים להיזהר ממצב של תפסת מרובה, לא תפסת. אנחנו גם לשמור כל מסמך עד 1967, עם כל הכבוד, ואנחנו נלך בשיטה כזאת, יכול להיות שבסופו של דבר, דברים יאבדו כי אנחנו לא נרשום אותם נכון, ועוד כל מיני בעיות שאני לא בקיא בהם בתחום הארכיונאות. לכן אני חושב שאנחנו צריכים להיות זהירים, ואני חושב שיש מסמכים שאפשר כן לבאר אותם, ואני חושב שיש דברים שאפשר להחזיר. בואו מתוך ההיסטריה הזאת, אז אני חושב אסור לנו, אנחנו צריכים להיות גם יעילים, זאת אומרת שאנחנו, המשאבים הם מוגבלים, גם הכספים, ואתה יכול להגיד טוביה, עזבו את בעיית השם, לא, אנחנו צריכים לחשוב גם על בעיית הכספים, המקורות הכספיים, ועל משאבי כוח האדם, ועל הבנייה, ומבנים שצריך לעניין זה, ואנחנו לא יכולים להתעלם מזה, ולהגיד, רגע, את זה אנחנו נעביר למישהו למעלה, לא, אנחנו גם, אנחנו בעצמנו, אנחנו, צריך להיות לנו שכל ישר, ואנחנו צריכים בעניין הזה להיות מודעים למגבלות ולאילוצים. זה דבר נהדר לשמור הכל, אבל יש לי הרושם שאנחנו עלולים להיסחף ועלולים לאבד, איך אומרים, נאבד את עצמנו לדעת בצורה כזאת. קודם כל כלכלן ואחר כך היסטוריון. טוב, בסדר. משהו קטן שעלה לי, אנחנו מסתכלים על חומר שישנו, אבל יש הרבה חומר שאי אפשר לשים עליו יד. למשל, תסתכלו על החברה החרדית, מה אנחנו יודעים עליה? ויש, אני לא יודע, אני שואל, יש איזה דרך לקבל מידע עליהם, על, מעבר למה שאולי הם צריכים לדווח, וחלקם לא מדווחים, תוסי בליסט, למערכות המלונות אותם. והם ידווחו, אתה חושב שהנתונים נכונים? אני מוכן להגיד את זה עוד פעם לצורך הקלטה. אני יכולה לתת דוגמה אם אפשר. אנחנו עכשיו מתחילים לסטטיסטיקה, אנחנו מתחילים להתכונן למפקד 2006, ועכשיו אנחנו עושים את סקר בית שמש, שזה סקר מבנים ודירות שהוא הפיילוט למפקד במידה מסוימת, כאילו, הכנה, אנחנו לומדים מזה את כל הטעויות ש... ויש שם חברה חרדית מאוד גדולה, ולקחנו יועץ במיוחד לחברה החרדית, כדי שייעץ לנו איך לטפל ואיך לדבר איתם, ואיך, כדי שנקבל את כמה שיותר מידע נכון. תודה. בוועדה לענייני דתות, באמת אחת הסוגיות שעלה, זה גם העדות החרדיות, העובדה שהן סוג של מין איים כאלה, מכל מיני בחינות. יש לך נציג מחברה מהעדה החרדית פה בוועדה? יש. והם אגב משתפים פעולה באופן... אז אני אסכם כך, שקודם כל אני אודה לכם, לכן ולכם. אנחנו ננתח את כל הפרוטוקולים של הישיבות השונות, ואנחנו נחזור אליכם עם מסמך מסכם. אנחנו נודה לכם מאוד אם תגיבו עליו, מה שאמרתם בעל פה עכשיו כאיזושהי אילוסטרציה של דברים, אנחנו נשמח אם תרחיבו, ואחרי שתגיבו ואחרי שננתח את מה שתגיבו, ננסח מצע לישיבה האחרונה, אלא אם כן נגיע למסקנה שבנושא מסוים צריך להקים אולי פורום יותר קטן שימשיך עם העניין הזה, כי ברור לגמרי שבכל הדברים אנחנו
נבוא לצד מסוימת. רציתי רק... אורית רוזין, אמר לי תגובה המכתב. כן, ודאי. אם אומרים, זה לא מתקיים. אתם מוזמנים. אין כל כך תגובות, זהו, שאני רואה, אני עוברת על כל הפרוטוקולים. זה הגיע אתמול. אני עוברת, לא, לא, בכלל, לבד, גם אחרות, לא רק... אני רציתי... אנחנו מבקשים להעביר, ולא כל כך מעבירים את זה. אנא, תעבירו בי. עכשיו, אם יש לכם שאלות בדרך, תקשרו אליי, בסדר. המשאב הכי חשוב שאנחנו צריכים, שאתה בתור גנז צריך לעבוד עליו לטעמי, זה הנושא של המשאבים, כוח אדם, משאבינו. בכל מקום, הרי אנחנו, וגם בחברה, אני מדברת מבחינת החברה, אם אני לא אהיה משוגעת, לכל מה שאתם אמרתם פה, אני לא הייתי מציגה את הדברים. ברשימות ביאור אני דולה מכל יחידה ויחידה את הדברים שאני חושבת על פי שיקול דתי שכן חייבים לשמור עליהם. ואותו שיגעון של המקצועיות הזאת, זה צריך להיות בכל מקום, וזאת הדרך הכי טובה להביא את הדברים. בקשר למשאבים שאתה אמרת. אני חותם בשבע ידיים על ה... תודה רבה. חופש חברה לא עובדים.